שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני תלמוד תורה. אמרנו בעבר, לילה אסור לאדם לקרוא תנ"ך. אסור לקרוא. יש בזה גם בפשט, גם בסוד, לקרוא. אם הוא לומד מותר, מבין מה שקורה, עם פירוש, או קורא, מפעיל את ההבנה, רוצה לקרוא ולהבין, זה מותר. השאלה היא, האם מותר לקרוא זוהר בלילה או לא? זוהר הקדוש, רבותיי, כמה שאלו את זה, לכן אני מקצה לזה פינה. מעלתו גבוהה. מותר אבל לקרוא אותו בלילה. זה לא מקרא. כי על פי הסוד יש דבר שהוא מעולם העשייה, עולם הבריאה, כל דבר יש לו את השורש שלו. אבל הזוהר, תורה שבעל פה, כמו שמותר ללמוד גמרא, משנה, בלילה, גם מותר לקרוא זוהר בלילה, ואין בזה חשש. גם שהוא לא מבין. והחידוש בזוהר, שגם כשלא מבינים אפשר לקרוא את הזוהר. לימוד תורה, אם אתה לא מבין מה אתה קורא. תלמוד תורה זה הבנה. אתה לא מבין מה אתה קורא. זוהר, גם שאתה לא מבין, הנשמה שלך מתקדשת ומתארת. זה מעלתו של תורתו של רבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגן בעדכם ובעדינו אמן. לכן, זוהר מותר לקרוא בלילה, ללא חשש.